בוסטר עכשיו ינסה ללכת על הטוב! טל בוסטר כמו בימים הקדומים. פאקר לבוסטר! יותר מזה מכבי לא צריכה. בורשטיין הולך קדימה, על הסופל! בורשטיין, מהלך גדול שלו. עכשיו בורשטיין לשלוש, והכדור נכנס. שתי שניות לבוא, בורשטיין. עוד שלושה, מכבי נכון, כסף מחוץ לקשר. יאו בורשטיין, עם פניני. איזה סל יפה של טל בורשטיין. שוויון 97! But that was when I ruled.